שלום, אני עומרי. כמו שאתם יודעים, אני הבמאי של הסרט החדש ווייט טריפ, שאותו אני צילמתי עם חבר שלי, ילד חמוד בשם דניאל, שעזר לי בהכל. תודה רבה לו. אז ככה, הרעיון לסרט הגיע כאשר דניאל החליט שהוא בונה ספינה בשם ווייט טריפ, ואחרי שהוא הראה לי אותה, אמרתי לו, אמרתי לעצמי, אולי נצלם ביום אחד סרט, וגם הוא פתאום, כאילו קרא את מחשבותיי, ואמר, עומרי, בוא נצלם בסרט. טוב, אז כאילו הוא יצר את הרעיון, יזם את זה, את הפרויקט והכל, ויש לנו ככה אולי 3 שעות עם קליקים בצוואר, ועבדנו על הדברים. כאילו, זה קשה מאוד עם המים והכל, אתם יודעים את זה. ואנחנו מאוד מאוד ממליצים לכם לצפות בסרט הזה, ואנחנו מבקשים להגיע. עכשיו אני אתקן את הזכוכית שאתה שברת כאן. טוב, ביי, קח דרך, מלבלב. שלום, אני דניאל, וקוראים לי כאן דניאל, ואני היוזם, השחקן, העורך, כאילו, העורך משנה, כן? עומרי העורך הראשי. אני יוזם במאי, אני מי שבניתי את המפה הזאת. יש לי עומרי, לא יודע, עומרי כנראה כבר סיפר לכם שהכל התחיל מזה שאני בניתי את המפה הזאת. קראתי לספינה ווייט טריפ, ורציתי פשוט לבנות, רציתי פשוט לצלם סרט. אני ידעתי שעומרי מאוד אוהבת, ואז אני יזמתי את זה, ועומרי מאוד אהב את הרעיון, ובסוף הכל נגמר בזה שאנחנו צילמנו את הסרט המדהים. לרגע אתם לא מאמינים איפה אתם נמצאים, אתם בדיוק נמצאים באותה ספינה, איפה שבאמת צילמנו את הסרט, רק שזה החלק הפנימי ביותר והסודי ביותר של הספינה. אז זה החדר שחקנים שאני מדבר. כן, כרגע אנחנו בחדר שחקנים, בואו אני אעשה לכם טיפ סיום. כאן, אתם לא מאמינים, אבל בדיוק כאן, בואי נה. סלאם עליכום. כאן, אתם לא מאמינים, היה החלק האחרון של הסרט. זוכרים איך שעומרי קרא? שימו לב. אוקיי. דרך אגב, זוכרים שאמרתי שיש סוויטות? בקומה הראשונה, בואו אני אראה לכם, כי אתם עוד לא ראיתם אותם. בואו לי. סלאם עליכום. דרך אגב, זה חדר של קפטן. פשוט אנחנו כבר ראינו. כן, טוב בואו. תראו את אחת הסוויטות, כולם באותו דבר. כולן. כן, כנס. כאן נראה לי שעוד לפני הסרט אומרים קצת לגור. יפה. טוב בוא. אז דרך אגב, תסתכלו את הנוף היפה שיש פה. את האמת, אני רוצה להגיד לכם את האמת, הספינה לא זזה מהמקום שלה בזמן צילום הסרט. אוקיי, אז בכל מקרה, אני יזמתי את הסרט, אני ועומרי חברים טובים, אז אנחנו מאוד רצינו לצלם הכל. דרך אגב, יש פה מגדלור שלא רואים בסרט. אז אתם מוזמנים לשים לנו לייק ולהירשם לערוץ. מה שצפיתם, להתראות.